אומר הקדוש ברוך הוא, אין מי ששומע לי הוא מפסיד, מי שמקשיב לי לא מפסיד לעולם. גם אם זה נראה לך שאתה תפסיד, אני אעשה קיים מצווה, לפעמים זה נראה שאתה רוצה לעשות משהו ואתה צריך לבטל לב בעולם, וזה נראה לך שהפסדת, נדע לך שאתה רק תרווח בגדול. ראיה, ספר לכם סיפור אישי על אבא שלי. אבא שלי הוא היה ספורטאי, היה מתאמן, היה מתאבק. כל אחד, כל ספורטאי, החלום שלו הכי גדול, להופיע באולימפיאדה, בחוץ לארץ, שכל העולם יראה אותו, מדליות. יום אחד, הודיעו להם שהחלום שלהם הולך להתגשם. אולימפיאדת מינכן, נבחרת שהולכת לייצג את ישראל, ואבא שלי זה היה אחד מהם. איזה יופי, איזה תרגשות, סוף סוף אני אוכל להגשים את החלום, סוף סוף אני אוכל להיות באולימפיאדה. סיפר את זה לרב שלו. הרב שלו אמר, רגע, הכל יפה וטוב, מושלם, אבל בוא נבדוק. אולי הנסיעה תהיה בשבת, הוא צריך לנסוע בשבת. מה אבא שלי אמר, נבדוק, אולי אתה צודק. הוא בדק את זה, באמת זה היה נכון, באמת משחקים בשבת, הנסיעה תהיה בשבת. הוא לא היה פשוט, אבא שלי התחזק, הוא אמר, אם נוסעים בשבת, אני לא נוסע. מביטור לברוא עולם, לא מפסידים, רק מרוויחים. איך זה נראה? אני לא מבין, אני שומר שבת, עושה הכל, אף על פי כן, אני מפסיד. אבל אבא שלי התחזק באמונה. בסופו של דבר, מה שקרה, כל הספורטאים שנסעו לחוץ לארץ, כולם נהרגו בפיגוע. כל הספורטאים. אבא שלי ניצל, בזכות מה? כל מי ששומע אני לא מפסיד. ברגע שאתה הולך עם ברור עולם, גם אם זה נראה לך שתפסיד, אף פעם מפסידים. בזכות זה הוא ניצל. כשאתה בא שמה ברור עולם, אדם הולך ככה, בתמימות, בפשיטות, מבין שברור עולם תמיד יעזור לי ותמיד יהיה איתי, ואין. גם אם זה נראה לי שזה לא טוב, וגם אם זה נראה לי שאני מפסיד הרבה, וכספים, והכל, אבל אין. תלך עם מה שברור עולם אומר לך, תלך רק טוב.